אתה לא לוקח עכשיו כלום. עד שמגיע עיתונאי עכשיו, אף אחד לא נוגע. מה אתה עשית לי? אני עובד קבלן, זה לא מעניין, אתה לא לוקח כלום. אתה לא לוקח כלום עכשיו. אני אראה להם מה זה. אתה מושכן? הנה, תסתכלו מה עושים בגינה קהילתי. אנשים עשו את הפלפלים, את הירקות, ותראו מה הם עושים. לא, סמכו לה סבסבי. סבסבו סמכו לה, אוני תורא לי מתנו. באמת. אדם דורי. איך הוא עשה עושה ונגרו עד שעות? תביאו, אני מזמין עכשיו עיתונאי. אני אראה להם מה זה. תסתכלו מה עושים, תסתכלו. יוט, איך אתה פרישה? תסתכלו מה עושים, תסתכלו מה עושים לאתיופים, תסתכלו. עכשיו אתם אומרים נבחור, נעשה, תסתכלו מה עושים לאתיופים, תסתכלו. תסתכלו זה עלים. תסתכלו מה עושים. לא, מלכיה, לא! לא, מלכיה, לא, לא, מלכיה, לא! מלכיה, לא, לא. בן זונה! טוב, עזוב, עזוב. טוב, עזוב. בן זונה! עזוב, רגע, רגע. תראו, תסתכלו מה עושים להם לאתיופים. תסתכלו מה עושים. תסתכלו מה עושים להם לאתיופים, תסתכלו.